אז שלום אנשים, כאן נועם בערוץ של ליקו האנימה בסרטון חדש. סרטון תיאוריה על וואן פי, ספוילרים מהמנגה כי זה על הצ'אפטר האחרון, צ'אפטר 1037, על הפרי שטן האגדי שהגורסי דיברו עליו. לפני שאני מתחיל, תנו בלייק, בסאב ושתפו את הסרטון. אז השם של התיאוריה חשיבות של פרי הגומי לממשלה העולמית. אז נתחיל בתיאוריה. אנחנו רואים בצ'פטר האחרון את הגורסאי מדברים על פרי אגדי שרק לאחרונה התעורר ואז אנחנו רואים את מדינת זו מול ספינות של חיל הים ובגלל זה הרבה אנשים עשו תואריות על זה שמדינת זו בכלל אכלה את הפרי השטן האגדי של הפיל וגם על הרבה תיארות בכלל שהפרי שטן של קיידו או שזה הפרי שטן של מומונוסקי, וגם הפרי שטן של אוטמה, וגם פרי הזמן, שעשיתי סרטון תיאוריה בערוץ שלי על זה. אבל לפי דעתי אנשים שכחו את צ'פטר 1017. צ'פטר שיש לו חשיבות רבה לפרי שטן של לופי. אז צ'אפטר 1017, יש קרב בין ג'ינבי, לאו זהו מהטובי רופו, הוא אומר לו על העבר שלו שלפני 12 שנה גנבו ממנו את פרי השטן של הגומי, ושהוא היה חלק מה-CP9, ואז הממשלה הכניסה אותו לכלא, ואז בצ'אפטר 1018 הוא אמר שמי שגנב ממנו את פרי השטן היה שאנקס. עם כובע הקש שהיום נמצא אצל לופי, והוא אמר שהוא גם נתן ללופי את הפרי שטן שלו, כנראה. חוץ מכובע הקש, אז בגלל זה הוא נותר טינה ללופי. חוץ מזה הוא גם דיבר על אל השמש ניקה, ואמר שבעבר אנשים האמינו שהוא ישחרר אותם מסבל ויגרום להם לצחוק. והסיבה שהבאתי את הצ'פטרים האלה כי בשונה מהכישלון שלו יש שני כישלונות של שאר סוכני ה-CP9 שהם במובן מסוים יותר חשובים מהכישלון שלו. אחד הכישלון להשגת התרשימים של הנשק פלוטון שהיו אצל פרנקי, שהם לא הצליחו להשיג אותם כי פרנקי שרף את התרשימים. וגם הכישלון עם ניקו רובין, שהם לא הצליחו להביא אותה לממשלה העולמית. כי לובי והצוות קובע הקש ניצחו אותם. שבמובן מסוים הם היו צריכים להיכנס לכלא, אבל הם לא. זה גם לי לחשוב על אפשרות שהממשלה יודעת שהפרי שטן של לופי זה לא פרי הגומי, אלא משהו יותר חשוב. אלא זה פרי אחר שנחשב אגדה. מה אם הוא בכלל פריזואן מיתולוגי שמתנהג כמו פרי פרמיסיה? תחשבו על זה שללופי יש לו שינויי צורה רבים, שכל אחד מהם הוא חשב בעצמו בשם גיר. וכמו שאנחנו יודעים רק משתמשי פריזואן משנים צורה, אבל מה אם זה לא... השם של השינוי צורה האלה, מה אם זה בכלל לא גרים? מה אם זה בכלל הכוח של אל השמש ניקה? תחשבו על זה שהוא מדבר על אל השמש ניקה, אנחנו רואים צל של אל השמש ניקה והוא מאוד דומה לגיר הרביעי בצורה של הסנקמן וגם לופי בסגת סקייפיה עושה אותה פוזה בדיוק וזה מסביר למה הוא נכנס לכלא כי הממשלה גילתה שזה כנראה הכוח של ג'וי בוי תחשבו על זה שהממשלה שמעה על הכוח של הפרי הזה מהאנשים שהיו בדרס רוזה, ודיברו על הכוח של הגיר הרביעי והממשלה הבינה שהכוח של הפרי הזה התעורר בגלל זה הגורסאי אמרו הפרי הזה התעורר וזה למה זה לא מדינת זו כי זו היא לא פרי שטן זה פיל ענק סך הכל וגם יש סיכוי שכל תיאור מלך הפיראטי מצא מידע על הפרי הזה ברפטל, האי של וואן פיס, והוא ראה את החשיבות של הפרי שיש לו חזות לשמש, ויש גם סיכוי שזה גם הפרי של ג'וי בוי. אחרי שרוג'ר עזב את רפטל ולפני ההוצאה שלו להורג, הוא יושב עם וואטבירד והם נהלו שיחה על מה הוא מצא באי הזה, וגם על מה שאומרים שבט עדי ועוד כמה דברים. ואחד מהם, יהיה סיכוי שרוג'ר ידע שלמרות שהוא היה הראשון שהגיע מזה 800 שנים לרפטל, הוא לא גלגול נשמות של ג'וי בוי. וחוץ מזה, שהוא מדבר עם ריילי אחרי שהם יצאו מרפטל, והוא אומר שלא, שהבן שלו יהיה זה שיחזור לשם. אז תארו לעצמכם, את זה שרוג'ר ידע שהפרי הקשור לאל השמש ניקה, הוא דמיון כלשהו אליו, ויש סיכוי שהוא תכנן לתת אותו לאייס לפני שהוא נולד, וסיפר את זה לווייד בירד. וקרא לזה אגדת פרי הג'וי בוי. בין 18 ל-19 שנים, מאוחר יותר, ויידבירד מוצא את הבן של רוג'ר, שזה אייס, והוא כנראה מניח שפרי המר המר אנומי, הוא פרי של האגדה שרוג'ר דיבר איתו, וזה יהיה אישור של ויידבירד להפוך את אייס למלך הפיראטים החדש. ואז מלחמת מרינפורט קרתה, וויידבירד שראה את המוות של אייס, הבין שמישהו צריך להגשים את הנבואה, ושלח את כולם אחרי הוואן פיס שוב פעם, עם המילים האחרונות שלו. וואן פיס וואו! <עוד> <עוד> הוא גם נתן פקודה לצוות שלו להציל את לופי, אבל זה היה יותר מתוך כבוד, והוא היה בטוח שזה יכול להיות גם לופי והפרי שלו, והם יכולים גם להגשים את הנבואה. עכשיו נחזור להתחלה של התיאוריה. יש סיכוי שהממשלה שלחה את סוכני ה-CP9 אחרי המידע שרוג'ר השיג, ומצאו תיאורי של הפרי השטן הזה, ואגורסי שינו את שמו באנציקלופדיה של פירות שטן לפרי הגומי, ויש סיכוי שהסוכן CP9 נעצר על ידי הצוות של שאנקס באחד מהמסעות שלו, ושאנקס היה מודע לכל הנבואות, כי הוא היה חלק מהצוות של רוג'ר, ויש סיכוי שגם כובע הקש הוא קיבל זה סוג של סימן ליורש של רוג'ר. ואז שאנקס הגיע למדינת גואה, ושם הוא פוגש את לופי בתור ילד קטן שאומר שהוא רוצה להיות פיראט חזק שמנצח את כולם באגרוף, שחזק יותר מכדור של רובה, ואז לופי אוכל בטעות את פרי השטן הזה, ונראה ששאנקס מבין שפרי הזה נקבע הגורל של לופי יאכל אותו, וגם הוא נותן לו את כובע הקש. אחרי שהוא מציל אותו מהשודדים, שכובע הקש מסמל את הרצון של רוג'ר. וזה למה הפרי סטן של לופי כל כך חשוב. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק בסאב ושתפו את הסרטון לעוד אנשים, ויאללה, ביי.